תעזרו לי! אבא, אל תעצור עיניים! אבא, תפתח את העיניים! הרגו את אבא שלו, הבן שלך. אבא עומד אצלך בבנק, בעבודה שלו. אין איזה שמשמעות. הוא לא היה לבד בבנק, הבן שלו היה איתו. צריכה לקרוא את האותיות הקטנות. אתה תיתן למוות של הבן שלך לעבור בלי תגובה? היי ליאו. אולי זה רעיון טוב שאתה וניק תשדדו את הבנק של אבא. אני מכיר את כל ההבטחה של המקום. תראה, תראה לזה. הוא משוגע. הוא כמוך. אני מצמיד את האקדח לראש שלך ואני אומר לך, אם מישהו זז אני ארבע! אחד לא זז! זה לא אקדח, יש לנו אוטו, נשים לבנק, לוקחים את הכסף ובורחים ליער. כמו בימים הטובים. זה לא ילך סבא, אנחנו חייבים עוד אנשים. סימונה, I'm ready for my close-up. What's my motivation? The money. No, no, no. You never rob banks for money. It's always for revenge or sex. Sex for who? מה זה? חדינה, כמה יפה. איזה אותיות אתה רואה על הקיר? יש פה קיר? Make my day! Shit! Are you doing stupid? די, תוריד אותי! אליהו, מה שלומך? Who do you think you are? You piece of shit. לא לפני אנשים, נתפור אותו למטה בחניה. כל החיים שלי לא בכיתי 3 פעמים, כולל הבכי כשנולדתי. אתה צריך לשירותים? אני לא צריך שירותים. אני על נייד. The last time I had sex, the queen was voted one of the sexiest 10 women in England. אמרתי מילה. יאללה, יאללה! Let's go and hunt those elephants!